שלום, תראו מה אלית הוציאו, בפלות קוביות, קוביות ופל פריחות עם קרם אגוזי לוז. תראו איזה חמודי זה נראה. יש לנו כאן תמונה של הוואפל והאגוזי לוז. מי שרוצה לקרוא. טוב, אז יש לנו כאן, גם כתוב לנו קוביות. מתאים ללק שלי. ויש כאן כמו ריצ'רץ' כזה. יפה. יש כאן גם סגירה חוזרת, אני רואה. זה ממש טוב. מזכיר את השקית של לואקר. אז אני אתם את זה, ונראה מה אני יותר רואה, את של אלית או של לואקר. אז בואו נפתח. יש לנו כאן. אוקיי. קשה. אוי, איזה ריח טוב. טוב, בוא נשים בצלחת. ואתם רואים, יש לנו כאן אפשרות לסגור עוד פעם. ועכשיו זה סגור. ממש טוב. אוקיי, אלו הוואפלות שלנו. יש ריח ממש ממש טוב. בוא ניקח וניתם. טוב, טעמתי הוואפל ממש ממש קרנצ'י. תראו כמה שכבות וואפל יש כאן. ובפנים יש קרם אגוזי לוז. ממש ממש טעים, אהבתי. בינו לבין הלואקר, אני יותר אוהבת את הלואקר, אבל זה גם ממש ממש טעים. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהניתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!